תן לי, זה הגיל. או, התחלנו. זה הגיל. התחלנו. את יודעת מה יש לה עם הגיל שלי? מה, אני בת 10 שנים גדולה ממך. אני בת 19. 10 שנים יותר גדולה ממך. ענת, תזרי שלא תחנקי, את משתעלת, מאמי. נו, רחלי, בת כמה? 19, נו, 10 שנים יותר גדולה ממך. לא בת 19. טוב, בסדר, 20 שנה יותר גדולה ממך. 29. ענת, תזרי שלא תחנקי. 29. אז טוב, 30 שנה יותר גדולה ממך. חלי, את יודעת שזה לא יפה לשקר. טוב, 30 שנה יותר גדולה ממך, 39. לא נכון. פה אני עוצרת, די. פה די, זהו, אני לא מרימה יותר. את רוצה להרים לי, תרימי לי בדרך אחרת. ענת, תסגרי, זה הזמן שלך להתראות, ביי. את בת 60? כן, משהו, למה לא 70? תקחי אותה מפה עכשיו. עכשיו תקחי אותה. את תתעסקי בסופרסיסטיה. שישעיה, אני אגיד את האמת, אני הולכת להשתמש עם חומרים כימיים וזה לא טוב לך. תלכי ליד סבתא. טוב שלקוחה זורמת. תראו איזה מגוון יפה של צבעים שאני הולכת לעשות ללקוחה שלי ופשוט לשלב לה הכל ביחד, זה יוצא פשוט מהמם, פשוט יפה. אז בעצם אלו הפקות אקריל צבעוניות שיכולות להחליף לכם את הלק ולשחק עם כל כך הרבה גוונים. אפשר לעשות אומברה, אפשר לשלב את הצבעים, תראו כמה שזה יפה. אז שילבתי פה כל כך הרבה צבעים ואת כולם אני אשים על הציפורניים. הצהוב פה פשוט מחיה את הכל. אני משתדלת לא לקחת הרבה כי יש לי גם אבקה שקופה לחסות מעל. בסוכרזית שלך. די, אסור לך לצחוק, ענת, את משתעלת. אסור לך לצחוק. בנות, אל תשימו לב. לא לשים לב אליה. לא, בעצם אני אמחוק את זה בעריכות. לא, די, לא, אסור לך לצחוק. אני פשוט פוחדת עליה כי היא משתעלת מאוד. וכל שיעול כזה עושה לה... למרות שאת יודעת מה, במחשבה שנייה. לא, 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 אל תצחקי. אל תצחקי, סליחה, סליחה. סליחה, לא, שתהיי בריאה, עד 120. די, די, נתי. מה, מאמי? אוי, שירל, תודה שאת עוקבת אחריי. די, נתי, אסור לך לצחוק. נכון, שיה?
כמו איזה סוכריות על הידיים. בנות, אני קצת אעבור על תיקונים קטנים איפה שקצת חלש ואין הרבה צבע, אבל ממש בנגיעות, כי אני לא רוצה לעבות אותם יותר מדי. ואז מה שאני עושה, אני שמה אבקה שקופה מעל כדי שאני אוכל לשייף ולא לפחד. אני מכניסה הרבה צהוב כי הוא באמת מאיר פה את הכל. ומה שנשאר לי זה רק לשים אבקת אקריל שקופה כדי שבשיוף אני אוכל לשייף בכיף ולא לפחד שהצבעים ייעלמו לי, למרות שאני הולכת לעשות לה גם משהו מלמעלה. זה בעצם הבסיס. אני הולכת גם לקצר אותה, לקצר את הציפורניים כמובן, אבל כרגע כשעובדים עם אבקות אקריל אז תמיד חשוב לסגור אותם באבקת אקריל שקופה.